הדמוגרפיה אמר, בוא נבנה את גן העדן. בירה, מלח של ים. הייתה אווירה של זימה, אבל זימה חיובית. עדי אלכוהול והחשיש מסירים לי 90% מהזיכרונות הטובים שלי. זה היה הוליווד של ישראל אז. קוראים לי נלסון. הוא אמר, אם נחזיר את אבא, אני גמרתי. זה אכל אותון בפנים. לקחו מישראל את הבונבון. המלחמה האחרונה של נלסון, ראשון בתשע, בהוט 8.